סלט ירקות, כתבה ריקי זקן. כולם אוהבים עגבניות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. העגבניה אדומה, הגלגלה והסיסית. העגבניה היא אלוהית. כולם אוהבים מלפפונים, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. המלפפון ירוק, מריח, מרחוק. מלפפון טעים, מלפפון מתוק. כולם אוהבים פלפל גמבה, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. פלפל אדום, פלפל ירוק, פלפל צהוב. פלפלים עושים לכולם טוב. כולם אוהבים סלט ירקות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. כולם אוהבים ירקות חתוכים, ירקות בשלל צבעים. ירקות מעורבבים, כולם אוהבים. כולם, כל מי שאני מכיר בעולם.